זה כאילו, אני מכתיב את שאר החיים לפי הסקטבורד. אני מסדר את כל הלוח זמנים שלי לפי הסקטבורד. זה מה שמוביל אותי בתור בן אדם בעולם הזה. וזה מה שנותן לי את הביטחון ואת האפשרות לעשות דברים בעצמי שלא לא חשבתי שאני אוכל לעשות. אין לי את זה במקום אחר. אין את זה בשום היבט אחר בחיים שלי. גם אם שיחקתי כדורגל וגם אם שיחקתי טניס, אנשים מגדירים את זה כמשהו ענק, כמשהו זה. אני לא מגדיר את הסקייטבורד כמשהו ענק, כמשהו שהוא דרך חיים. זה פשוט, אני לא יודע כאילו, זה פשוט סקייטבורד.